עכשיו אני מכיר את זה. תורה ראש נ"ט חייב לומר שאני בכלל לא תכננתי ללמד את השיעור הזה, את התורה הזאת. אמרתי נדלג עליו, כי אנחנו בסוג של מריצה כזאת, מרוצה כזאת, לרוץ להספיק לסיים את הספר. אבל אז אמרתי, זה אולי התורה הכי חשובה בליקוטי מוהר"ן, אני לא יודע אם אני יכול לדלג עליו, למרות שהוא תורה פשוטה, אבל ודאי שלא כולם הבינו את, את החשיבות, אז חשבתי כן להתעכב עליו קצת. כשאדם מתבודד, הוא מפרש שיחתו וצערו לפני השם יתברך. הוא מתוודה ומתחרט על גודל הפגמים שעשה. זה לא הדבר היחידי שאפשר לעשות בהתבודדות, אבל זה ודאי הדבר המרכזי שאפשר לעשות בהתבודדות, מה שאנחנו קוראים חשבון נפש. אז אזי גם השכינה כנגדו מפרשת לפניה שיחתה וצערה ומנחמת אותו. כשאדם עושה באמת, אדם באמת מתוודה, מתחרט על מה שהוא עשה, אז גם השכינה מדברת לפניו. כי כל פגם הוא פגם שפגם בנשמתו, פגם אצלה גם כן כביכול. בן אדם והשכינה, שני צדדים של אותו מטבע, זה שותפות. אז כשאדם פגם, מהרבי הוא גרם גם פגם בשכינה, ואז השכינה, זה מוזר, הוא מצייר את השכינה, אז למה היא מנחמת אותו? צריכה להאשים אותו. נכון, כתוב שכשאדם מתוודה לפני השכינה, אז השכינה מפרשת לפניו שיחתה וצערה שהוא גרם לזה, הוא מנחם את אותו. כי כל פגם הוא פגם שפגם בנשמתו, פגם אצלה גם כן כביכול. וזה בחינת את השם האמרת והשם האמירך. והיא מנחמת אותו שתבקש תחפולות לתקן כל הפגמים. התורה הזאת בנויה על פסוק בדברים, פסוק מוכר, סוף בהתחלת פרשת כי תבוא. היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה, שמרת ועשית אותם, את השם האמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. מה פירוש של המילה האמרת? אומר רש"י, אין להם עד מוכיח במקרא. איזה פסוק זה אמר? זה פסוק
י"ז וי"ח בפרק קבה ודברים. אומר רש"י, אין להם עד מוכיח במקרא. אין עוד מילה בתנ"ך שקשורה לזה, ולכן אומר רש"י, אני לא באמת יודע, אבל נראה לי. אז רש"י אומר מה שהוא אומר, תכף נקרא את מה שהוא אומר. זה לא, אני אגיד ככה, רש"י ודאי מכוון למה שהוא אומר מתוך הבנה פרשנית, אבל בפשט זה לא נכון מה שרש"י אומר, כי יש שני פסוקים, אבל זה נכון, כי רש"י מפרש את המילה אמרך קצת אחרת, ולכן ממילא זה יהיה נכון, אבל זה בגלל שרש"י פה הוא לא מפרש לפי הפשט. אתם יודעים שרש"י הוא פשטן, אבל בניגוד לחלק מהפשטנים אחרים, הוא לא 100% פשטן. הוא יכול גם לפרש לא על פי הפשט, אלא לפי הבנתו, ואני לא מדבר עכשיו שהוא מביא מדרש אגדה, אבל רק בהבנה שלו איך צריך לפרש את הפסוק. מה פירוש המילה האמרת? מאיפה זה בא? מאיזה שורש זה בא? יש שם כזה בעברית, שם עברית, בעברית מודרנית. כל פעם היה אמיר, אמיר. שמעת פעם את השם הזה? בטח. אני חושב שזה כבר לא שומעים את זה, נכון? יש, יש. אמיר בטוח. אמיר באלף? מה? אמיר בן עיון. היה אחד כזה בישיבה. אמיר בן עיון זה נראה לי עם עין, לא? עין, כן. רוב האמיר זה עם מים. היה אמיר בישיבה. אז השורש של השם, זה השורש של השם, זה של המילה הזאת, זה... זה, זאת אומרת, ההבנה, זה, יש פסוק בישעיהו, שני פסוקים בישעיהו, ישעיהו פרק י"ז, שזה פרק של תוכחה, והנביא מתאר מה יהיה ביום ההוא, זה יום הדין, לא נבואה של גאולה, זה נבואה של חורבן. ביום ההוא יהיו ערי מעוזו, הערים הגדולות והחשובות, כעזובת החורש והאמיר אשר עזבו מפני בני ישראל. הייתה שממה. הערים האלו, הערים הגדולות והחשובות, הם יהיו כעזובת החורש והאמיר אשר עזבו. אבל מה זה אומר? אסור להסתכל שני פסוקים קודם. פסוק ת', פסוק ו', אז אומר ישעיהו, והיה ביום הוא ידל כבוד יעקב, ידל, דלה קצת, ונשאר בו, מה יישאר עם ישראל? עוללות, כן, יישאר שריות, כנוקף זית, יישאר... שוללו, שריות, כמו שיוצא אחרי שאתה מוריד את כל הזיתים מהעץ, אז נשאר קצת שריות, ושניים שלושה גרגירים, שניים שלושה גרגירים, הכוונה היא שניים שלושה פירות, פירות קטנים, בראש אמיר. בראש אמיר ישארו כמה פירות בודדים. ראש אמיר, הכוונה היא בחלק הגבוה של העץ, שלא יוכלו להגיע אליו תמיד אחרי שגם אחרי שעושים קטיף אז נשארו שניים שלושה שריות שזה לא שווה, קשה להגיע, זה מאוד גבוה, זה נשאר למעלה, וזה גם לפי המפרשים, לפי הרד"ק, לפי אחרים, זה גם פירוש של הפסוק הבא, שביום ההוא יהיו ערי מעוזו כעזובת החורש והאמיר אשר עזבו. זאת אומרת, כל הערים החזקות של עם ישראל נשאר מהם איזה כמה שריות, כמו שנשאר על העץ בחלק הגבוה שלא היה אפשר להגיע אליו בקטיף, או שזה לא היה שווה את המאמץ. זאת אומרת, פירוש המילה אמיר זה מלשון גבוה. בפסוקים האלו בישעיהו הכוונה היא לחלק הגבוה של, של העץ, צמרת העצים, באחד הלשונות בתנ"ך לצמרות העצים זה האמיר, החלק הגבוה. עכשיו בואו נחזור רגע לפסוק, על הפשט של הפסוק בדברים. ולמה רש"י מפרש את זה קצת אחר?
את השם אמרת היום, אז מה אומר רש"י? אמרנו שרש"י אומר זה מילה יחידה בתנ"ך מהשורש הזה, ולכן אני לא באמת יודע, אני יכול רק לנראה לי. אומר רש"י, לי נראה שהוא לשון הפרשה והבדלה. זה לא כל כך שונה, אתה חושב על זה, מהפשט של המילה אמיר, שהמילה אמיר זה גבוה, הוא כל כך גבוה, שמשהו גבוה ממילא הוא מופרש ומובדל, כי אי אפשר להגיע לזה. אבל אומר רש"י, זה לשון הפרשה והבדלה, הבדלתיו לך מאלוהי הנכר, להיות לך לאלוקים. זאת אומרת, אתה בעצם, לפי רש"י, בחרת בי בהשם, את השם הבחרת היום, אתה בחרת בהשם, אתה הפרשת, הבדלת את, את עצמך מכל האלוהים, מכל האלוהים האחרים, והוא הפרישך אליו מהמי הארץ. יש פה מקבילה, אתה הפרשת, אתה עזבת את כל האלוהים האחרים, את כל הכוחות האחרים, הקדשת את עצמך להשם, והשם המיוחד היום, מה הוא עשה? הוא הפריש אותך מימי הארץ להיות לו לעם סגולה. ומצאתי להם עד, אחרי שרש"י אומר אין עוד מילה כזאת, המילה השור שזה לא מופיע בתנ"ך, אומר רש"י לא, בעצם כן, הוא לשון תפארת, כמו בתהילים צדיק ד', התאמרו כל פועלי אוון. מה זה התאמרו כל פועלי אוון? זה התאמרו עם א', כמובן, שכל אלו שעושים רע או שעשו רע או שנפלו למקום של רע, הם יעלו למעלה גבוה גבוה, יהיו אמיר, או איך שרש"י מפרש את זה, יהיו מופרשים, יעזבו את הרע, יהיו שונים ומחויבים רק להשם. ואומר רש"י, זה מלשון תפאר. עכשיו יש לנו פה שלוש פירושים ששניים מהם רש"י לקח, ולמרות שזה בעצם לא אותו דבר, רש"י אומר המילה אמיר או האמיר זה מלשון להבדיל, לבדל, להפריש מצד אחד, מצד שני מלשון תפארת, להתפאר, לפאר, זה פאר. אז זה לא סתם הפרשה, זה לא סתם הבדלה, אבל זה הבדלה שמוציא את היופי ואת המיוחדות של אותו דבר שאתה הפרשת. והמילה השלישית, שאיכשהו רש"י אומר לא, לא, לא מתייחס לזה, אבל שם זה כפשוט או גבוה. הדברים קשורים. למה רש"י לא הזכיר את הפסוק ישעיהו, זה שאלה, אולי נדבר על זה, אני אספיק. עכשיו בסדר, עכשיו בואו נחזור לפירוש של הרבי על הפסוק הזה, וכמובן שהרבי אומר משהו הפוך לגמרי. עכשיו בואו נראה למה הפוך. אם אנחנו נגיד הפשט של הפסוק לפי איך שרש"י מסביר אותו, ההסבר של הפסוק לפי רש"י, או לפי הפשט איך הרד"ק מסביר שם בישעיהו את המילה אמיר, אז יוצא שמה זה המילה אמיר? מה זה את השם האמרת? מה זה השם האמירך? את השם האמרת, אתה הרמת אותו גבוה גבוה, אתה ייחדת אותו, אבל לא סתם ייחדת אותו, ייחדת אותו בצורה כזאת שהוא בחינה של הפאר שלך, התפארת. אתה אמרתי, זה הכתר, זה הדבר היופי, המדהים, המיוחד, ככה לקחת לעצמך את ההתייחסות בקדוש ברוך הוא, שמת אותו בראש העניינים, והקדוש ברוך הוא שם אותך במקביל לראש, השם האמירך, השם בחר בך, שם אותך למעלה למעלה. עכשיו, הבן אומר בכלל, זה לא פירוש המילה האמרת, הבן לוקח את זה לשורש אחר לגמרי. ומה פירוש המילה, מה שורש של המילה האמרת? אמר, לדבר. את השם האמירך, איך הוא אומר, מה פירוש הפסוק? את השם האמרת, השם האמירך. אתה דבר עם השם מלשון אמירה, והשם ידבר איתך. השכינה ידבר איתך. עכשיו, למה הפירוש הזה הוא פירוש הפוך?
לכאורה, הוא מאוד מאוד שונה, כי כשאדם לוקח משהו, שם את זה למעלה, שוטיפרת רשי אומר, אז בעצם הדבר הזה שהוא למעלה, הופך להיות נושאי הערצה, נושאי כבוד בשבילי, אני מכבד את זה, אני את מה שלמעלה, אני מעריך את זה, אני משבח את זה, אני מתפאר מזה, אני הרבה דברים. אבל מה אני לא עושה? אני לא מתקשר עם זה. כי זה בדיוק המשמעות, לפחות אם אנחנו נכניס גם את הפירוש רש"י, לא רוצה להכניס. שנייה. לפחות אם אנחנו נכניס את הפירוש של הפסוקים בישעיהו, שרד"ק כן אומר שזה קשור לפה, אפילו שרש"י לא אומר, שהאמיר זה המקום הגבוה שאין לך מגע איתו. בגלל זה בתיאורים של החורבן, אז שם נשארים הפירות היחידים בכל עת, כי זה מחוץ, אתה יכול לראות את זה. זה משהו כמו, שם לא תיגע, ממרחוק תראה את הארץ, אתה יכול לראות את זה. אין גישה. עכשיו, אין גישה לזה. זה מעבר ליכולת שלך להיות בחיבור ובקשר עם הדבר הזה. עכשיו, אין ספק, זה נכון מה שלך אמר, שאתה לא יכול לדבר אל משהו שהוא מבחינתך למעלה. אתה יכול לדבר על זה. אתה לא יכול לדבר עם זה. אתה לא יכול לתקשר עם זה. לא משנה בעניין של תקשורת או בעניין של מגע. זה פשוט מעבר ליכולת שלך לעבור במגע עם הדבר הזה. הוא גבוה בשבילך. עכשיו, אין ספק שבדרך כלל ההסתכלות על הקדוש ברוך הוא הסתכלות, כמו שרש"י אומר, את השם המיוחד, זה משהו נכון, הקדוש ברוך אומר שאפשר להתפלל ויש מצווה להתפלל, אבל בגדול, גם שאנחנו מתפללים, אנחנו, לא יודע, מתפללים בדרך כלל, נכון, יש חלק גוף שני, חלק גוף שלישי, זה רחוק, זה רחוק. וגם אני יודע, אני מאמין באמונה שלמה שזה משפיע עליי. זה לא רחוק מנותק. פה אולי אנחנו קצת עוזבים את הדימוי ואת העניין של העץ, ששם זה מנותק ממני. פה זה לא מנותק ממני, אבל אני לא יכול להשפיע על זה. זה משפיע עליי, אני לא משפיע עליו. זה נקודה של השם, השם, את השם אמרת היום. אתה מלכת אותו, המלכת אותו, הפכת אותו, וקיבלת עול מלכות שמיים, אבל זה שמה, וזה משפיע עליך, אבל לא יותר מזה. אבל לכן השם האמיר גם אותך, לא? כן, אבל בפשט של רש"י, או שאיך שרש"י הסביר את זה, עדיין התפקיד שלך הוא תפקיד סביר, לא פעיל. זאת אומרת, אתה, בגלל שאתה שמת את הקדוש ברוך הוא למעלה, אז הקדוש ברוך הוא גם שם אותך למעלה בהשוואה לכל העמים האחרים. הם למטה ואתה למעלה. אתה למעלה, הקדוש ברוך הוא למעלה, כל אחד בתחום שלו. אבל עדיין, מה אתה עושה עם זה? מסתם הם מקבלים הרבה רווחים בזה שאתה נמצא למעלה. כשאתה נמצא במקום גבוה, זה בחינה של מלך, אולי עם ישראל הם ממלכת כהנים, אבל זה ממלכת כהנים. יש בחינה כזאת של מלכות, עם ישראל יש לו מלכות, בצורה כזאת, בצורה אחרת, משפיע על העולם מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית, ודאי, אבל עם ישראל פה, הקדוש ברוך הוא פה, זה שניהם, כמו שהקדוש ברוך הוא שולט בעליונים, עם ישראל שולט בתחתונים, וזה גם לא משנה אם זה בשלטון במלכות, בגשמיות או ברוחניות. אני יודעים שרבנו מדבר על זה שהרבה פעמים מה שאתה רואה במציאות, איך מישהו שולט, זה לא באמת מה שקורה, המלכות האמיתית, מההשפעות האמיתיות, הן מוסתרות מאיתנו, בסדר גמור. אבל בעצם כשאנחנו חושבים על זה, זה מגביר במידה מסוימת, זה מגדיל את הפער, בפשט הזה של הפסוק, זה מגדיל את הפער בין עם ישראל לבין הקודש ברוך הוא, זאת אומרת פער מאוד מאוד גדול. עכשיו, אז מה החשיבות? זה מגדיל את הפער? מגדיל.
ודאי, כי השם למעלה. קחת את השם ואת השם הם אמרת. הקדוש ברוך הוא אומר, וואו, אתם ממליכים אותי, אז אני ממליך אתכם. אתם גם למעלה. אבל עדיין, זה, אין פה חיבור, אפשר לומר. יש פה התפעלות, אבל אין פה חיבור, אין פה תקשורת. עכשיו נעזוב את זה רגע. אנחנו יודעים שהעולם נברא בעשרה מאמרות. דבר ידוע. וכנגד זה, היה צריך אחרי זה לתת עשרת הדיברות. למה? כתוב בכל הספרים שעשרת הדיברות הם התיקון של עשרת המאמרות, או הם ההמשך, הפיתוח, יש כל מיני ניסוחים. מה לא טוב בעשרה מאמרות? עשרה, מה זה עשרה מאמרות? עשרה מאמרות זה דיבורים, היום השם והיום השם, זה בעצם ההצרה על הקיום של המציאות העולמית, שהוא כולו אלוקי. כשברוך הוא אמר, והיא אור, והיום השם היא אור, אז כל האור, בכל צורה של אור, בין בגשמי ובין ברוחניות, הכל זה אלוקות. היום השם יהיה מים, יהיה רקיע, יהיה עצים, יהיה פרחים, יהיה הכל. זה בעצם הצרה אלוקית, שאחר כך משתלשלת למציאות, והמציאות היא כל כולה מורכבת מהאמירה האלוקית. יש עץ בעולם, העץ הזה הוא, יש פה אלוקות. למה יש פה אלוקות? כי הקדוש ברוך הוא אמר, ונהיה עץ. ולכן העץ הוא כולו מורכב, כביכול, לא באמת מבינים מה זה אומר בכפשטות, אבל העץ הוא מורכב מהדיבור של השם, מהמילים של השם. זה עשרה מאמרות, 1, 2, 3, 4, 5. מה אתה יכול לעשות עם הדבר הזה? אתה יכול להתפעל מזה, אתה יכול להעריך את זה עם עין, אתה יכול, לא יודע מה, לשבח את השם על הדבר הזה. וחוץ מזה, מה אתה יכול לעשות עם זה? זאת המציאות. אתה מקבל את המציאות, ואדם שהוא פועל נכון מבחינה רוחנית, הוא צריך להכיר במציאות האלוקית, להכיר בעשרה מאמרות, ולשבח את השם, ודאי, להודות להשם, לפאר אותו על מה שהוא עשה. כל פעולה ופעולה שקדוש ברוך הוא עשה בעולם, אני עומד נדהם ומשבח ומפאר, אבל מעבר לזה, יש בזה חיסרון. והחיסרון הוא שהוא כולה השפעה מלמעלה למטה. הקדוש ברוך הוא מדבר, משפיע לתוך המציאות, כל המציאות, גם הגשמית, גם הרוחנית, הכל נבנית מהאמירות האלוקיות, ואתה בחינה של מכבי. הדבר הזה, יש עולם של, לא משנה עכשיו בישראל, לשבירת הכלים, אבל הדבר הזה בסוף הביא לשבירת כלים. כי כל, לא משנה איזה כלי יש, אם כל הזמן ההשפעה היא רק מלמעלה למטה, אם כל הזמן יש רק זרימה אינסופית של שפע אלוקי, אין שום כלי שיכול להכיל את זה, בסוף יישבר. בסוף, בהתחלה, לא משנה. ובמשפט אחד, בלי להיכנס לכל הסיפור ועולם הניקודים והקו וכל מה שהיה, בסוף זה מה שהיה. לא היה, זה היה עולם שלא, עולם במובן הרוחני של העולם, אבל זה היה עולם שלא היה בו, איך אומרים, יש חומרים, שהם נשברים בקלות, ויש חומרים לא. זכוכית היא נשברת בקלות, וגומי לא, ויש לו גמישות. למה? גם ברזל. למה? כי המולקולות בזכוכית, כל אחד זו בפני עצמו. כל אחד בפני עצמו חזק מאוד, אבל אין חיבור. ודאי שיש חיבור, אבל חיבור ביניהם הוא בנוי אחר. ולכן כל הדבר הזה הוא מאוד, יכול להיות שהוא מאוד חזק, אבל הוא מאוד קשיח, אין לו יכולת, כן, אין לו יכולת להסתדר, להתארגן, להתגמש כדי לקבל מקבל מכה, נשבר. חומרים בעולם הגשמי, חומרים שיש להם את הגמישות הזאת, זה בגלל שהמערכת החיבור בין המולקולות היא כזאת, שזה נותן איזשהו, זה יכול לזוז, והוא עוד קשור אליו, וזה, לכן זה מתגמש, לכן זה לא נשבר בקלות.
העולם של עשרת המאמרים, עשרת המאמרות, העולם הזה הוא היה עולם שלא היה לו את היכולת, שום דבר לא יכול, שום דבר לא יכול להכיל את השפע האינסופי של השם יתברך, ולכן הוא נשבר, השבירת הכלים. והתיקון לזה, או מה התיקון הראשון לזה? התיקון הראשון לזה, זה התורה אומר לה, לפחות המדרש אומר לה, התורה, והמדרש מסביר זה אומר, וכל שיח השדה טרם יצמח, כי אדם אין בארץ לעבוד את האדמה. ומביא רש"י שם את המדרש, מה זה עבודה? זה תפילה. התיקון הראשון, אפשר לומר, לשבירת הכלים, זה לא משנה עכשיו אם זה קרה לפני, זה קרה אחרי, אלא אין פה עניינים של זמן. התיקון הראשון זה עבודת התפילה, זה המצאה של עולם התפילה, שבה התברר שאם אין גשם, אפשר להתפלל על זה. כי עד אז, לפעמים יש גשם, לפעמים אין גשם, הכל בהשפעה מדויקת כמובן, אבל מלמעלה. ועכשיו נהיה בן אדם, ובן אדם יכול להתפלל על זה, ברגע שאדם שמתפלל על זה, יש כבר התעוררות הדלתתא, זה כבר אומר שזה לא רק שפע אינסופי, שמה שאתה יכול לעשות זה להתפעל, אתה גם שחקן, יכול לבקש. וזה כבר יוצר איזושהי נקודה של גמישות לתוך המציאות הרוחנית, שמאפשר לעולם לספוג את השפע האלוקי, ובהתאם לצרכים של המציאות, ולפחות להתאם לצרכים של האדם. אבל זה עוד לא מספיק, כי זה פתרון נקודתי. ולכן צריך לעשות פתרון רחב יותר. והפתרון הרחב יותר זה להפוך את המאמרות לדיבורים. מה זה דיבור? מאמר, לכן, אז תמיד, טוב, אני לא רוצה לדבר על הסוגים שונים של הנהגה חסידית, אבל יש מקומות שאומרים מיימר, בחב"ד, יש עניין גדול להגיד מאמר. אבל יש הדל גדול בין מאמר לבין דיבור. וזה בגלל שזה חסידות של של החב"ד. זה החוכמה בידה ודעת, ולכן הצדיק אומר את המאמר, והוא משפיע את המאמר. ומה שאתה יכול לעשות מזה, זה לקבל את זה, להתפעל מזה, לשבח את זה, להפנים את זה. אבל זה יורד כך. זה מאמר. אבל דיבור במהות, הוא דיבור. עכשיו בחב"ד יודעים את ההבחנה הזאת, לכן יש גם דברי אלוקים חיים, יש דח, יש מאמר ויש דח. מתי אומרים את זה, מתי אומרים את זה, מי יכול להגיד את זה, מי, וזה קשור לעוד עניין, שכידוע כולם יכולים להגיד דח, דברי תורה, דיבור אלוקים חיים. מי יכול להגיד מאמר? רק הצדיק. אף אחד אחר לא יכול להגיד מאמר. זה קשור לתפיסת הצדיק, אבל בסדר, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל דיבור הוא כבר מחייב שיחה. ברגע שיש דיבור, יש שיחה. אני מדבר ואתה מקשיב ואתה עונה לי חזרה, אחרת זה לא דיבור. ולכן העולם כולו, ואמנם עשרת הדיברות זה קרה רק אחרי 2000 שנות אור, אבל זה רק בהסתכלות מסוימת, כי באמת עשרת הדיברות קרו בזמן בריאת העולם, כי כל העולם היה תלוי ועומד עד יום השישי, עד הו' בסיוון, שקיבלו את עשרת הדיברות. בעצם, עשרת הדיברות זה בעצם מעביר את הבריאה האלוקית מבחינה של מאמר, מבחינה של דיבור. וזה כבר תיקון. זה כבר מאפשר לאדם להיות שותף, להיות חלק. אני אומר, זה היה נקודתית, זה התחיל עוד קודם, ברגע שאדם מתפלל, אבל פה זה מעמיד את כל העולם במקום כזה. עכשיו, איפה השיחה בעשרת הדיברות? איפה מה? השיחה בעשרת הדיברות. כשבוך הוא מדבר ואומר, תעשה ככה, אתה צריך לעשות ככה, עצם ה... עצם... זה עדיין איזה סוג של קבלה, מצווה, לא? כן, אבל זה קבלה שגם... ברגע שאני אומר לך, תשמור את השבת, אז אתה בשיחה, כי אתה צריך לשמור את השבת. זאת אומרת, אני אומר לך, תשמור את השבת, ואתה בעיקרון אומר, בסדר, אני אשמור את השבת. זה כבר נוצר שיחה. ברגע שאני אומר, שבת זה לא יודע, בחינה של אין סוף, טוב, בסדר, מה אני אמור לעשות?
אני אתפעל מזה, זה מאמר במובן הזה. שבת זה אין סוף. תשמור את השבת, אתה תביקש, זה כבר דיבור. כי לא תמיד השיחה, הוא לא חייב להיות מילים שלי, מילים שלך. יכול להיות מילים שלי ועשייה שלך, יכול להיות עשייה שלי, מילים שלך. אבל יש פה איזשהו, יש פה איזה חיבור. אז מאמר צריך לעבור תיקון, מדבר ברמה הכלל עולמית, המאמר צריך להפוך להיות דיבור. עכשיו, יש עוד נקודה. מה קורה אם אדם רוצה, שומע מאמר, והוא רוצה, הוא רוצה באמת להתחבר לדבר הזה. שומע את המאמר של השם, דיבור של השם. הוא ממש רוצה לגעת בזה. הוא רוצה להתחבר לזה. איפה הוא צריך להיות בשביל זה? למעלה. כי השם ממך זה אמיר, זה גבוה. זאת אומרת, כדי לקבל באמת את המאמר, כדי להתחבר לנקודה הלוקית, שבמאמר הלוקי, אדם צריך להיות למעלה, צריך להיות במקום שהוא בצמרת העץ. אולי זה מה שנורמז בפירוש של רש"י על הפסוק. קדוש ברוך הוא אומר, אתם בחרתם או האמרתם אותי, הפכתם אותי בצדק לדבר הגדול, המיוחד, הפאר של המציאות, התפארת של העולמות. קדוש ברוך הוא למעלה, איזה כוח עצום שמשפיע משם. עכשיו, אתם, כדי שאתם יכולים לקלוט את זה, לקבל את זה, להתחבר לזה, אתם גם צריכים לעמוד למעלה, אז אני אעלה אתכם למעלה. השם מרחה לעם, אני נותן לכם את הכוחות לעלות למעלה, כדי שתבינו על מה אני מדבר, שתוכלו באמת לקבל את זה ולהתפעל מזה. כי אם אתם נשארים למטה, זה קשה לקבל מזה, זה מעבר ליכולות שלי, אז אתה צריך לעלות למעלה גם כן. הכל טוב ויפה, אבל מה אם אתה לא יכול לעלות למעלה? מה אם אתה נשארת למטה? מה אם אתה כולך שבור ורצוץ, ואתה לא ברצור, אתה בכי שוב? אז מה אתה יכול לעשות עם המאמר אלוקי? מה אתה יכול לעשות עם הגדלות? אם את השם אמרת, אמר לך היום, הוא שם, אבל אני לא שם. מה אני יכול לעשות? לא מרגיש את זה, לא מתחבר לזה, זה אני לא שאני מכחיש את האמת של זה. אבל אני לא שם, מה אני יכול לעשות? לכן אומר רבנו שבפסוק הזה, באמת זה בקדוש ברוך הוא אמר משהו אחר. הוא לא אמר, אולי גם, אבל לא בעיקר אמר את הדבר הגבוה הזה, את המאמר האלוקי כך גבוה, ואם תעלה לשם, תבין את זה, תתפעל מזה, לא, זה לא זה אומר. הוא אמר משהו אחר. הוא אמר, אני מוכן לדבר איתך. לא רק שאני מוכן לדבר איתך, בעיקר אני רוצה לדבר איתך, כשאתה תהיה במקום הכי שבור והכי למטה. מכיוון שאומר רבנו, מתחיל את התורה, כשאדם מתבודד ומפרש שיחתו וצערו לפני השם יתברך, הוא מתוודה ומתחרט על גודל הפגמים שעשה. אנחנו מדברים על בן אדם שהוא לא למעלה, הוא לא באמיר, הוא לא בבחינה של את השם אמרת, אלא הוא לא בלמטה. ויש לו צער על זה שהוא למטה, וכולו מלא פגמים גדולים שעשה, והוא מצטער על זה. ואז כל אחד מכיר את זה, אתה נמצא בלופ, אז אתה עשית משהו לא בסדר, לא קמת לנץ, אני יודע מה, עשית משהו ממש לא בסדר, ו... זה רק דוגמה, זה לא חייב להיות, אבל עשית משהו, ואז אתה, לא אתה רוצה, זה לא מדובר על מישהו שהוא מחליט, אני לא רוצה לעשות, מישהו רוצה, אבל אחד נשכוח, אין לי כוח בשביל זה. אז מה קורה לאדם פה? אנחנו מומחים גדולים, גם אני, מומחים גדולים בלהיות שבורים. אז עכשיו, מה קורה לבן אדם? אל תגידו לי, כי כל אחד חווה את זה בצורה כזאת או אחרת. הוא רוצה לעשות משהו טוב, והוא לא עושה את זה. הוא מרגיש טוב מזה? לא, הוא מרגיש רע מאוד מזה. ברגע שהוא מרגיש רע מאוד מזה, מה הסיכוי? סתם הוא זיפת על עצמו ועל איפה התגלגל ומור ועשה. מה הסיכוי שהוא יצליח לעשות את זה בהמשך? לא גדול. כי הוא כבר אין לו כוח, זה מרוקן יותר את הכוח. ואז
עוד פעם יקרה, ואתה נמצא בלופ כזה, זה קשה מאוד לשבור את הלופ הזה. זה רק הולך ומדרדר, זה נראה יותר גרוע. אז עכשיו, בתוך הדבר הזה, תגיד, לא, אבל תדע לך שקודש ברוך הוא, או התורה, זה לא משנה לצורך העניין הזה, זה משהו מדהים, תפארת, כל כך גבוה, זה אתה אומר לי, אז אני פה באשפה. זה אתה אומר לי את זה, רק תבוא לימוד גמרא, אתה תראה איזה איף. אז אמרתי, מה, אני בקושי נושא. אז הפסוק הזה, במובן הזה, את השם אמרת, והשם אמרך לעם, זה כאילו אני שומע את זה, אבל מה אני אעשה עם זה? זו עוד איזושהי הצרה, אולי חשובה, אולי גדולה, אולי, אבל זו עוד הצרה בשביל, אני שנראה בשביל הפרוטוקול. אבל אנחנו לא רוצים הצרות לפרוטוקול. אנחנו רוצים נקודה שבה האדם יכול לשבור את הדבר הזה. אז אומר רבנו, אני אגיד לך איך אתה שובר את זה. ממקום שאתה נמצא, איפה שאתה נמצא, רק תדבר על זה. לא צריך להיות במוחין בגדלות, לא צריך להיות בהתפעלות, לא צריך להיות בשמחה עצומה, במקום הכי מצומצם שאתה נמצא, דבר מזה, דבר על הצער. עם מי לדבר על הצער? אני יכול לדבר עם החבר? לא יכול לדבר עם החבר. לא יכול לדבר עם מי? דבר עם השם. דבר. ומהמקום הזה קורה הנס הגדול. וזה החלק הראשון שהאמרת. האמרת, רבנו אומר, לשון לומר. היה צריך להיות לדבר, נכון? לשון לומר. רגע, היה צריך להיות לדבר. טוב. זה צריך לעבוד על זה, להגיע לבחינה של המדבר. תתחיל בלומר. ואז קורה הנס הגדול, שאומר רבינו, שברגע שהוא עושה את הדבר הזה, גם השכינה כנגדו מפרשת לפניו שיחתה בזה. אתה מתחיל לדבר, יש תגובה. אתה חושב שזה יישאר בלי תגובה? יש תגובה. הדיבור שלך מביא דיבור של השכינה, לעשות הבחנות, אפשר לעשות הבחנות, צריך לעשות הבחנות בין דיבור של הקודש ברוך הוא לבין השכינה, אבל מצד שני, קודש הבריך הוא שכינתה זה לא שתי ישויות שונות חס ושלום. אז זה מקום מסוים, זה מקום, אפשר לומר, במערכות כפולות היותר גלוי של של האלוקות, מקום היותר נמוך של האלוקות, אם כי זה לא מדויק. זה מקום שיש לך מפגש איתו, ו רק אתה תדבר, תדע לך שהשכינה מחכה שתפתח את הפה, היא רק מחכה להיות איתך בשיחה מהמקום שלך. וכשאתה מדבר עם עם השכינה, השכינה תדבר חזרה. ומהמקום הזה, היא תנחם אותו. מה הנחמה שלו? אתה גרמת לי גם להיות בצער. איזה נחמה זה? יפה. זה נחמה גדולה מאוד. אנחנו אחים לצרה. אני ואתה, אמו אנוכי בצרה. אתה חושב שאתה, שהשבירות שלך, המקום שאתה נמצא, אתה חושב שזה לא קשור לצער של השכינה? זה לא קשור לגלות, זה לא קשור, זה הכל, הכל אותו דבר. אתה, הכל עין ורח. כל אמרתי, ישראל וקודשא בריחו, חדה, כתוב בזוהר. אדם נמצא במקום הזה, גם השכינה, אנחנו ביחד, לא רק שאנחנו ביחד, הגענו לזה באותו מקום. מאותו חיסרון שלך, זה גם חיסרון שלי, לא בקטע של אשמה, אלא בקטע שאני איתך, אנחנו ביחד. אז כבר הדבר הזה, זה נותן, כמו אומר רבנו, זה נותן הרגשה שקודם כל אתה לא לבד, כמו שאמרת, צרת רבים, חצי נחמה, זה דבר אחד, אבל זה יותר מזה. זה אומר שאני לא לבד. אני לא לבד. יכול להיות שכרגע אני לא מצליח ליצור שום פעולה חיובית במציאות, אבל אני לא לבד. איך זה לא אשמה, אבל אנחנו ביחד, אנחנו ביחד, תכף תראה, יש פה עוד איזושהי נקודה מובנת. ובשלב הראשון יש פה שני שלבים, יש פה שתי בחינות.
אז הבחינה הראשונה שהשכינה שומעת אותך והיא גם מצטערת, אבל הגענו פה ביחד. איך הגענו פה ביחד? למה זה לא יותר מגביר את האשמה שלי, שלא רק שהפלתי את עצמי בבוץ, אני גם הפלתי את השכינה בבוץ? כי זה בהמשך. אומר רבנו שבהתחלה השכינה אומרת, היא מנחמת אותו. היא מנחמת אותו בזה שכל פגם הוא פגם שפגם בנשמתו, פגם אצלה גם כן כביכול, כי אנחנו ביחד, אז עשית לי משהו, אני עשית לך משהו, אתה פגמת בעצמך, לא פגמת בי, אבל אני חווה את זה, אני מרגישה את זה, כי אנחנו ביחד, אנחנו אותו ישות מוכנית. וזה בחינת את השם האמרת והשם האמירך. קודם כל, אתה רק תדבר עם השם, השם האמרת, והשם ידבר איתך, השם האמרך, השם בחינה של השכינה, והיא מנחמת אותו. רגע, כבר אמרנו את זה. למה צריך להגיד זה עוד פעם? אבל זה כבר נחמה אחרת. מה הנחמה פה? שתבקש תחפולות לתגן כל הפגמים. קודם כל, עכשיו זה נחמה אחרת. אבל הנחמה, מהי נחמה? הנחמה היא, בוא נמצא דרך לצאת מפה. עכשיו, למה השכינה היא צריכה למצוא, כאילו זה בעיה שלך, למה זה בעיה שלך? זאת אומרת, אני מבין, זה בעיה של השכינה, או היפלת גם את השכינה. אבל יש פה, רבן פה מרמז על משהו מאוד עמוק. אתה היפלת את השכינה, כביכול, בזה שלא היפלת, אבל בזה שפגמת, אז ציירת ופגמת בסוף את השכינה, אבל זה לא עובד רק בצד הזה, לא, יש פה שתי כיוונים. גם השכינה פגמה. ומה השכינה פגמה כביכול? קדוש ברוך הוא אומר, הביאו אולי כפרה. למה קדוש ברוך הוא אומר, הביאו אולי כפרה? כי מעטתי את הירח. נכון? מכירים, ראש חודש. מה קרה כשקדוש ברוך הוא מיית את הירח? הלא, היה סברה, היה, למה צריך להביא כפרה? זה היה בזה מהלך שלם. למה צריך, מה גרם מיעוט הירח? מה זה גרם שקדוש ברוך הוא, וואו, לא לזה, כביכול, לא לזה התכוונתי. מה זה גרם? צער. חושך. זאת אומרת, נכון, הקדוש ברוך הוא היה תוכנית, והיה צריך למעט, כי אין שני מלאכים מולכים בכתר אחד. והקדוש ברוך הוא היה צריך למעט את הירח. כאילו כביכול, תמים שברום אל הלוקות בשכינה כמובן, כאילו כביכול, כאילו הקדוש ברוך הוא עשה פעולה, אבל לא שם לב, כביכול, לא שם לב שיש גם תוצאה למהלך הזה. מה התוצאה? התוצאה היא שרק השמש מלך, אז הכל טוב. יש גם תוצאה לא צפויה, כביכול, שיש חצי יום חושך. ומכיוון שיש חושך, אז מה אתה רוצה? אנשים מסתבכים בחושך, מסתבכים. אז מה הפגם של השכינה? שגם היא צריכה, היא בעצם גם גרמה, שהיא לא הייתה יותר, איך אני אגיד את זה? היא לא הייתה יותר גלויה, שהיא מוסתרת. היא לא הייתה יותר נוכחת, היא לא הייתה יותר שמה בשבילי. הבן אדם התרחק מהשכינה, יש לו הסתרה, הוא לא מצליח לראות, הוא יודע, אבל לא מצליח לחוות את זה. שומע, וואו, זה גם אשמתי, כי לא הייתי שם מספיק גלויה, הייתי בהסתרה. ועכשיו הבן אדם נפל לפגמים גדולים, אז מה אתה רוצה? אני גם את זה צריכה לתקן, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר. וואו, לא חשבתי על זה. אני חייב להתנצל על זה. אני חייב כפרה על הדבר הזה. הזוי הדבר הזה. אבל זה כל כך עוצמתי, כי זה לא שאני נמצא עכשיו עם השכינה, ואני עשיתי, אני פגמתי, ולכן גם השכינה נפגמה, ולכן אנחנו אחים לצרה, אבל בסוף זה אשמתי. אנחנו שנינו פגמנו, כביכול, כל אחד מהמקום שלי, כל אחד מהמקום שלו, ולכן צריכים ליצור פתרון. אז השכינה אומרת, וואו, באמת אנחנו באותו צרה, באמת המיעוט, ההסתרה של השכינה
הסוד של השכינה, אפשר להגיד את זה, גרם לכך שלא כל בן אדם בכל רגע נתון רואה את השכינה, מרגיש את השכינה, חווה את השכינה, ולכן הוא נופל. וכשהוא נופל הוא גורם גם צער וגם לשכינה עצמה. גם השכינה עכשיו היא בלופ הזה כביכול. אמרת השכינה, טוב, אני אנחם אותך בזה שאני נמצא תחבולה לצאת מזה. אני אתן לך תחבולה לצאת מזה. מה תחבולה? מה הנחמה של השכינה לבן אדם שנמצא במקום הזה? אין יוש בעולם. זה הנחמה. מה הפתרון הפרטי של כל בן אדם והבן אדם לצאת מהלופ הזה? כל בן אדם פרטי, יש לו יציאה אחרת, זה כמו בסוף העבדת בת מלך, אז הרבי אומר, הוא הוציא אותה, אבל איך שהוא הוציא אותה, אין מה לספר, כי כל אחד יש לו את היציאה הפרטית שלו. מה התחבולה הפרטית שלך? עכשיו, תחבולה פרטית, יש כל מיני תחבולות, אחד לא יודע, יגיד תיקום כללי, אחד לא יודע, שכך, אחד לא יודע, לך המקווה, עם הגמרא, יקום לנץ, לא משנה. כל אחד יש, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שהנחמה היא, שיש לזה פתרון. הלו השכינה היא לא תהיה תמיד מושפלת על עד אפר. זה מצב זמני. אנחנו מאמינים באמונה שלמה שיש תקומה, שיש גאולה, שהשכינה תקום וכל העולם יקום, אז זה יהיה בסדר. יהיה בסדר. זה הנחמה, זה מה שאומרת השכינה לבן אדם. תדע לך, יש תקווה. אפשר לצאת מזה. ברגע שאדם יודע שאפשר לצאת מהמקום הזה, זה כבר פתר חצי הבעיה, רק חצי, כי בפועל צריך לצאת. אבל הדבר שהוא היה קודם, המקום התקוע הזה, שהוא היה קודם מהלופ האינסופי הזה והייאוש האינסופי הזה, זה כבר לא. זה כבר יש פתח. כל זה קורה מתי? כשבן אדם מבין שהחיבור שלו והקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, עם אלוקות, עם השכינה, הוא לא קשר אי שמה, שרק שאני הולך עכשיו, כשאדם מצליח לעלות ולמצא ברצו ומגיע למדרגות של הגבוהות, של ההכרה האלוקית, אז יכול להיות שהוא לא צריך את התורה הזו. אז הוא יכול רק להתבשם ולהתפעל מהגדלות האלוקית, כביכול מהאור האלוקי האינסופי, כי הוא כבר למעלה, אז הוא אומר, וואו, אז אני חוזר לפירוש, אפשר לומר, המקורי של הפסוק, או לפחות איך שרשי הסביר אותו, את השם אמרת היום, תעלה למעלה, תראה את התפארת, את הגדלות, את משהו המדהים, הכל יהיה בסדר. ורק מזה אפשר לקבל חיות ולקבל כוח, אבל כשאתה לא נמצא שם, רק דבר, והדבר הזה, הנקודה הזאת, שרבנו קבע את הנקודה הזאת, לכן אמרתי, זה במובן מסוים, זה איזושהי תורה מכוננת בליקוטי מורה. מכיוון שזה בעצם לוקח אותך מהמקום שאתה נמצא שם, ברור שאני רוצה, שצדיק רוצה שאתה תהיה למעלה, תגיע למעלה, ותהיה צדיק יסוד עולם, ותגיע לכל המדרגות, אבל אתה לא צריך להגיע שם לפני שאתה מגיע שם. עם כל, מהמקום בדיוק שאיפה שאתה נמצא, רק תדבר, תצא, תדבר, וזה, גם אם אדם לא יכול ללכת לשדה, הוא לא יכול ללכת, לא יודע מה, למדרגות ולהתמודד שעה וכל הדברים האלו, שבדרך כלל זה מפיל את האנשים, המקום שאתה נמצא, רק, ורוצה לדבר, בסוף מספיק לעשות קרחצת, בסוף מספיק לשחרר איזה הנחה כזאת שעוברת לב, רק תבין שיש מישהו ששומע. אדם חושב שכשאני נמצא למטה, מי מעוניין בי, מי שומע אותי, מי מכיר אותי, מה פתאום? יש מישהו, אתה לא לבד במציאות הזאת, במציאות הרוחנית הזאת, בנפילה הרוחנית, אתה לא למעלה, אתה נמצא שם לא פחות ולא יותר עם השכינה. עכשיו נאמר, אתה הפלת אותך, אבל, אותה, אבל היא הפילה אותך, זה בסדר. ובמקום הזה יש תקווה, יש פתח, לכן רבן אומר, זה הנחמה, זה הנחמה. רק צריך לתת את הסוד הזה. עכשיו, הנקודה של החיבור והנקודה של הקשר, אנחנו יודעים שאפשר לומר במשפט אחד, שהשורש והיסוד,
של תנועת החסידות. זה לאו דווקא הגילויים הגדולים של התורות הגבוהות, של המאמרים הגדולים של הצדיקים. יש הרבה סודות. זה היה העבודה של המקובלים, של האריז"ל ותלמידיו, שגילו סודות גבוהים מאוד. אבל מכיוון שהסודות האלו הם משפיעים והם פועלים רק למי שנמצא בצמרת העצים, זה בודדים, ממש בודדים. אבל מה אנחנו נעשה? ולכן הבעל שם טוב חידש, או חידש, לא המציא, אבל בנה תמורה שלמה, ורבינו המשיך את זה, על החיבור, על הקשר, על הזוגיות, כביכול, בינך ובין הכל איתך. כל אחד ואחד יכול להיות בקשר פרטי, אישי, עם ריבונו של עולם, עם השכינה, כל אחד ואחד, לא רק הצדיקים הגדולים, והדבר הזה הוא הנקודה המכוננת, המרכזית בחיים שלך, כתור יצור חי ונושם. הדבר הכי מרכזי. כל הדברים האחרים הם חשובים, הם מרכזיים, הם חברותיים, אבל הם אחר כך. קודם כל, תדע שאתה חלק מהקדוש ברוך הוא כביכול, ואתה חלק מהשכינה, וזה לא רק הולך מלמעלה למטה, זה גם מלמטה למעלה, והקדוש ברוך הוא והשכינה הם רק מחכים שדבר. כל מה שאתה עושה דבר, תראה שאתה יכול ורוצה את החיבור הזה ואת הקשר הזה. תן סימן חיים, גם אם אין לך חיים, גם אם אתה בלי חיים, גם אם אין לו דמים, כמו שלבן. אתה בן אדם כבר מת. אבל דיבור או הנחה, זה אתה יכול לעשות, ולהצטער על זה שאתה לא מצליח יותר, זה אתה יכול לעשות, אין אף אחד שלא יכול לעשות את זה. וזה כבר ממיע תהליך עצום, כי עכשיו אתה בקשר, אתה מחובר. עכשיו יש דו-שיח. עכשיו אתה מתחיל לצאת מהעולם של המאמרות, ואתה מתחיל להיכנס לעולם של הדיבורים. ובמקום הזה יש, בסוף תהיה גאולה, במוקדם או במאוחר. לפעמים זה לוקח יותר לאט, ולפעמים יותר מהר. מי שמבין את הסוד הזה, אז יש לו תקווה. בכל מצב שהוא נמצא. זה מה שאותנו רבינו רוצה להגיד בתורה לכאורה, הקטנה הזאת, אבל המרכזית והמכוננת. בסדר. תודה רבה.